כולל ברור שאם חוקרים עורכי דין בבתי המשפט הצבאיים, אז זה מעלה את המתח בין פוליטי ומשפטי, אוקיי, זה ברור. אבל מעבר לזה לא כל כך היה לי כלום, לא הכרתי קצת את הספרות ההיסטורית על עורכי דין שמופיעים בבתי המשפט הצבאיים, אבל לא ידעתי עד כמה הספרות הזאת עדיין רלוונטית. ואחת המתודולוגיות שלי הייתה תצפית בבתי המשפט הצבאיים. ואני תמיד אוהבת לספר שבאחד הדיונים נכחתי בדיון בכלא אופר, והיה שם נאשם שהואשם בהעלבת שוטר. הנאשם ניסה לגייס אותו שוטר כדי שהוא שתף פעולה, והוא אמר לא רוצה, והוא ניסה לגייס אותו עוד פעם, והוא אמר לא רוצה, ואז הפעם השלישית הוא קילל את השוטר, ואז העמידו אותו לדין. ומגיע הנאשם, היה אמנם עורך דין, אבל הנאשם ידע עברית לא רע, ובאיזשהו שלב הוא פונה לשופטת הצבאית שיושבת בדין, ואנחנו יושבים במחנה צבאי, כן, זה ביפו, לא רואה אותה. והוא פונה לשופטת הצבאית שיושבת בדין, בבית המשפט הצבאי, במחנה עופר, והוא אומר לה, אבל מה עם חופש הביטוי? אנחנו מדינה דמוקרטית. וזה יצא לו בכזאת קלות שאני והסטודנטיות שהיו אותי ממש נשתלתי. כאילו אמרתי, אנחנו יושבים פה, והוא אומר, מה עם חופש הביטוי? כאילו, מה, אנחנו במדינה דמוקרטית. ואני חושבת שהסיפור שאני אספר היום על עורכי הדין, במידה מסוימת, יכול להסביר את האמירה הזו של, של אותו נאשם. שאגב, השופטת מאוד מאוד ניסתה לעזור לו אחר כך, ואמרה לו, לא, אל תגיד שקיללת את השוטר, כי אז אתה בעצם, כבר בעצם אני צריך להרשיע אותך, בוא, עזרה לי. טוב, אז בעיקרון, כולנו יודעים על בתי המשפט הצבאיים, ההיסטוריה שלי מתחילה ב-67, לצורך העניין, הם הוקמו על ידי צו של המפקד הצבאי, מאות הפתקים מאז, שופטים, גם בעבירות ביטחוניות וגם בעבירות פליליות. יש להם סמכות גם כלפי מתנחלים וגם כלפי פלסטינים, אבל בפועל היהודים לא משפטים בבתי המשפט האלה. היום יש בעיקר שני בתי משפט, שאחד באופר והשני ליד רמאללה, השני בסאלם. נראה כמו מחנה צבאי. ובמשך השנים, אנחנו מדברים כבר על הבתי משפט שפועלים 55 שנה. ובמשך השנים הם עברו הרבה מאוד שינויים. קודם, בזמנו היו שופטים שהם לא היו משפטנים, היום רק שופטים משפטאים יושבים לדין. התובעים הם תובעים צבאיים, והסנגורים, שהם בעצם היו המושא המחקר שלי, הם גם ישראלים, גם יהודים וגם ערבים ישראלים, וגם פלסטינים תושבי השטחים. Okay. ובעצם התחלתי, ובעצם שאלת המחקר שדרכם חקרו את הפרופסיה, זה איך אפשר לייצג בצורה משפטית מקצועית על רקע משפט צבאי, על רקע הכיבוש. בעיקרון, רק כמה מילים על הכוונה שאנחנו בכל זאת על הכנס על פרופסיות, אז העורכי הדין בשטחים עברו הרבה מאוד משטרים רגולטוריים, התקופה העות'מאנית, הבריטית, הירדנית, יש גם צו של המושל הצבאי וגם הרשות הפלסטינית בשטחי A, יש היום כמה אלפי עורכי דין בגדה ובעזה. ב-1999 הוקמה לשכת עורכי הדין הפלסטינית, וב-2015 היו בחירות ללשכה הזו. כשאני מדברת על הסניגורים בבתי המשפט הצבאיים, אז באמת עורכי הדין חברי השטחים, הם רובם, כולם היו חברים בלשכת עורכי הדין הפלסטינית. ולכן, מבחינת הסטטוס שלהם כעורכי דין,
הם פועלים על פי הרגולציה של פקודת עורכי הדין הפלסטינית. עורכי הדין הישראלים, חברים בלשכת עורכי הדין הישראלית, מה שחל עליהם זה חוק לשכת עורכי הדין בכללי האתיקה של עורכי הדין, וחוץ מזה יש כל מיני הוראות של קמ"ט משפטים לגבי הוראות ספציפיות שחלות על בתי המשפט הצבאיים ועורכי הדין שחלים בהם, שפועלים בהם. אחד הדברים ששאלתי את עורכי הדין זה מידת הזיקה שלהם וההזדהות שלהם עם לשכת עורכי הדין שהם שייכים אליה, והיא בעצם אפס. הם בכלל לא שייכים לקהילה, לא מרגישים שהם שייכים לקהילה של עורכי הדין שהישראלים או הפלסטינים, משום שמדובר בקבוצה שפחות לגבי עורכי הדין הערבים, גם הישראלים וגם הפלסטינים, כל מה שהם עושים מהבוקר עד הערב זה ייצוג בבתי המשפט הצבאיים. זאת בעצם העבודה שלהם. Okay? ולכן הם לא שייכים לא לפה ולא לפה, הם בעצם פיתחו איזשהו פרקסיס כזה, איזה פרקטיקות כאלה שהן מאוד מאוד מיוחדות. תחשבו על זה, קמים בבוקר, הולכים למחנה הצבאי, לבית המשפט הצבאי, ושם הם עובדים. עכשיו, אחד הדברים העיקריים שאני רוצה להציע כאן במחקר הזה, זה איזשהו שינוי פרדיגמטי בתיאוריה, לנסות להבין את עורכי הדין האלה, את הסניגורים האלה. בעבר, מכיוון שאנחנו מדברים על בתי משפט צבאיים, הנהוג היה להבין את הפרקטיקה שלהם דרך התיאוריה של International Humanitarian Law, בעצם של משפט הבינלאומי הומניטרי ומשפט זכויות האדם הבינלאומי. זאת אומרת, כחלק מדיני הכיבוש, שמה יש עורכי דין שעובדים תחת IHL, בישראל יש עורכי דין שעובדים תחת המשפט הישראלי, ובפלסטין יש עורכי דין שעובדים תחת הדין של המשפט הפלסטיני. אוקיי? מי שלא ראה, לפני חודשיים, עורכי דין פלסטינים יצאו בהפגנות סוערות נגד הרשות הפלסטינית על השימוש המופרז בדקריז, בעצם בצווים, שעוקפים את ההליך החקיקתי, כלומר מתגבשת שם גם איזושהי זהות פרופסיונלית, קולקטיבית. דיברנו בסשן הקודם על כן שלטון חוק, לא שלטון חוק, בעצם, אבל הקבוצה הזו שאני מדברת עליה היא קבוצה מאוד מאוד שונה. שמשכים לא לפה ולא לפה. מה שכן ראינו זה שבבתי המשפט הצבאיים, השאלות שבעבר חקרו, הן בעיקר שאלות של לגיטימציה. אוקיי? האם עצם הייצוג בבתי המשפט הצבאיים נותנים איזושהי לגיטימציה על הכיבוש? ותוך כדי המחקר אנחנו ראינו, מסעדה ונתן כתבה על זה הרבה, שבעצם יש איזשהו conversions, איזושהי התנסות, איזושהי התנהבות בין שיטת המשפט שמוכלת בבתי המשפט הצבאיים לבין שיטת המשפט הישראלית. אוקיי? זה מתבטא בין היתר בפרופסיונליזציה של השופטים, זה מתבטא בדיני ראיות, זה מתבטא בזה שהקימו בית משפט לנוער, ההגנות החדשות מכל מיני תיקונים בחוק העונשין הישראלי מוכלות בבית המשפט הצבאי, למשל זה שקשר, חזרה מקשר, כן? אם מישהו קושר קשר ואחר כך מתחרט, אז היה שינוי של הדין, הוחל גם בבית המשפט הצבאי, כפי שאנחנו דינים מיוחדים לקטינים, ועוד שורה של הוראות שבעצם מנסות לקרב את שיטת המשפט הישראלית לשיטה שחלה בשטחים, ולכן דיברו על convergence, בעצם דיברו על המשפט הבינלאומי הומניטרי, ואיזשהו convergence עם המשפט הישראלי. וכשאני התחלתי את המחקר, אז בעצם זה היה המסגרת התיאורטית שבתוכה אני התחלתי לצעוד במחקר הזה, כלומר, משפט הומניטרי פלוס קונברג'נס, אוקיי? זה בעצם היה המסגרת התיאורטית, ולאט לאט, גם באמצעות שיחות עם סמדר ונתן, בעצם אנחנו התחלנו לחשוב על המשטר הזה, לא כמשטר של IHL plus convergence, אלא משהו שמוכר בספרות כמשטר היברידי. אוקיי? שבעצם משטר
שהתפתח בין, בעיקר במדעי הבינה, וגם במשפט, שמדברים על משפט authoritarian, זאת אומרת, זה איזשהו משפט דיקטטורי כזה, אבל שיש בו פיצ'רס, שיש בו מאפיינים משמעותיים של דמוקרטיה. אוקיי? ודוחה את הדיכוטומיה בין דמוקרטיה ליברלית לבין משפט authoritarian, ואנחנו התחלנו לראות את מה שקורה בשטחים, מציאות אולי, כן? יכול להיות שאנשי המשפט הבינלאומי שיושבים אולי בחדר השני, זה יאכלו אותנו על, על זה, אבל בעצם אנחנו מציאות להסתכל על מה שקורה בתוך בית המשפט הצבאי, כמשהו שקורה גם במדינות שהיו מכנים אותן היברידיות. ושם, המסגרת הזו עזרה לנו להבין את מה שעורכי הדין סיפרו לנו. זאת הנקודה. כי הדברים שעורכי הדין סיפרו לנו לא הסתדרו עם המסגרת התיאורטית שמסתכלת על זה כמשפט צבאי נטו. כן? ולכן המסגרת התיאורטית של היברידיות עזרה לנו להבין אולי, כן, את מה ששמענו מתוך עורכי הדין האלה שאני עוד מעט אספר לכם. מתודולוגיה, המתודולוגיה שלנו כללה בעצם ארבעה דברים, אני היום אתמקד רק באחד, אבל היא מבססת על ה-lived experiences של עורכי הדין האלה. ראיינו אותם, שאלנו אותם שאלות, נפגשנו. ורצינו להבין איך הם מבינים ואיך הם מצדיקים את העבודה שלהם, את העבודה המקצועית שלהם כסניגורים בבתי המשפט הצבאי. Okay. עשינו 30 ראיונות עומק, מתוכם אחד עם שופט לשעבר. אני אומרת שביקשנו היתר, כמעט כל השופטים הצבאיים הופכים להיות שופטים אזרחיים. והם עושים מילואים. כן, עכשיו, את השופטים הצבאיים עצמם, המכהנים לא יכולנו לראיין כמובן, ולכן רצינו לראיין שופטים צבאיים לשעבר, אבל הם הפכו להיות שופטים אזרחיים, ולכן הם צריכים לקבל את האישור של נשיאת בית המשפט העליון, שנתנה תשובה שלילית. בניגוד לציפייה, הצלחנו לראיין רק את שאול גורדון, שהוא אמרו היה האולטימטיבי, אבל 6 תובעים לשעבר ו-24 עורכי דין. חלק מהישראלים וחלק פלסטינים. נסענו ונפגשנו עם 4 ארגוני זכויות אדם בשטחים, מאז כולם הוכרזו כארגוני טרור על ידי גנץ. אוקיי? באמת, הם אלה, DCI, מועדון האסיר, והם אלה שמממנים, הם אלה שנותנים את המשכורת לעורכי הדין. יש מנגנון מאוד מאוד משומן של תשלום לאותם עורכי הדין, הם ריטיינרים, יש להם וסטד אינטרסט כזה כלכלי, אבל רצינו להבין איך המנגנון הזה עובד, איך אתם מחליטים איזה תיקים לתת, כמו בסנגורי, כן? איך אתם מחליטים איזה תיקים לתת, אז גם נפגשנו איתם. ניתחנו 114 החלטות של בתי המשפט הצבאיים, אפרופו מפורסמים, לא מפורסמים, מפורסמים, דרך בניבו, אפשר להגיע אליהם, ורצינו לראות האם ההתערבות של הסנגור הביאה לשינוי שינוי כתב אישום, שינוי סעיף אישום, הקלות, עונש, קבלת זיכויים. לא על זה אני אדבר היום, אני רק אגלה לכם שגילינו שההתערבות של הסנגור היא משמעותית. אוקיי? זאת אומרת, הסנגורים לא עושים את עבודתם לריק. יש להם איזשהו סיכוי להביא לשינוי לטובת הלקוח שלהם. זה לא, זה לגמרי הצגה, בואו נגיד כאן. לא רצינו, לא הערכנו את הטוב או רע, צודק או לא צודק, רצינו להבין את עורכי הדין, ולכן בעצם היום אנחנו מדברים על עורכי הדין. אני אעבור לזה. עכשיו, לא מצאנו שיש קו אחד שמאחד את כל עורכי הדין. יש עורכי
עורכי דין שמתארים את העבודה שלהם כמה שאנחנו אמרנו, political oppressive, זאת אומרת, הכל פוליטי. כן, אומרים, זה קו ייצור של הרשאות, אי אפשר בכלל, זה לא דומה לשום שיטת משפט. היו לא מעט ביטויים כאלה, זה הכל פסדה, זה הכל הצגה. היה את הקו הזה. והיה את הקו שכן מכיר בזה שיש לי מקום מקצועי. חלק מהם אמרו שופטים, הם שופטים מקצועיים. אפילו שהם ציונים, הם מנסים להיות שופטים אובייקטיביים. הם מקשיבים לנו, הם מכבדים אותנו. וכמו שופטים אחרים, הבעיה היא לא בית המשפט, הבעיה היא החוק. פעם היה הרבה יותר גרוע, מה נכון. לפני 15 שנה שהופעתי פה היה הרבה יותר גרוע, זה משתפר. אז היו גם קולות כאלה. היו עורכי דין שהדגישו את היכולת שלהם לעשות עבודה מקצועית. אנחנו יכולים להגיע לעסקאות טיעון טובות, ועסקאות טיעון יש גם בשיטה הישראלית. נעזר לקטינים, מי שעובד ומי שרוצה לעשות עבודה מקצועית יכול, אפשר ללמוד את התיק. זה לא כל כך שונה ממקומות אחרים, זה בעצם בית משפט, גם בישראל יש 96% ו-96% הרשאות. אם משקיעים בתיק, אז אפשר לעזור ללקוח, במטרה שלי לעזור ללקוח. כפי שאמרתי, מה שכתוב באדום, הניתוח שלנו של ההחלטות מתקפות את זה שיש סיכוי, יש תקווה. כן? יש תקווה, זאת אומרת, אולי הפעם אני אצליח להוציא את הזיכוי הנדיר הזה, אולי אני אצליח לשחרר את הילד הזה הביתה. זאת אומרת, עורכי הדין שם עם איזושהי תקווה שמשאירים להם, של עבודה מקצועית. חלק גדול מהם הדגישו את התפקיד החוץ משפטי שלהם. התפקיד החוץ משפטי שלהם יכול להיות פוליטי. אני פה לתעד את הכיבוש ואת הבעיות של הכיבוש. חלק אמרו, אנחנו נותנים קשר עם המשפחה, אנחנו בעצם אלה שמייצרים, שומרים על הקשר עם המשפחה, אנחנו מתרגמים, אנחנו מתווכים, זאת אומרת, גם החלק הזה היה מאוד מאוד חשוב להם. וכולם הביאו איזה שוק של, מה מלגעת בגיעותי? ברח לי המילה. עמימות. כן. המימות של כן, הם לא כל כך, הם היו בדילמה. אוקיי, זאת אומרת, כולם הכירו בזה שהם בדילמה. מה? אני זוכרת שהייתה לי שאלה מספר 24 בשאלון, ששאלה אותם על הנושא של הלגיטימציה של הזה. האם אתם לא מרגישים שבזה שאתם מופעים בבתי המשפט הצבאיים, אתם נותנים לגיטימציה לבתי המשפט של הכיבוש וכל זאת? טוב, כל הזמן שואלים אותנו על זה, די כבר עם השאלה הזו, כאילו. ונעס להם לשמוע את השאלה על הלגיטימציה. כן, שזאת הייתה השאלה הפרדיגמטית בתחילת הדרך. הם אמרו, מה אתם רוצים מאיתנו? הרשות הפלסטינית החליטה שאנחנו נייצא, ויש להם משרד ענייני אסירים, הם נותנים את הכסף, הם משלמים לנו, אל תפילו עלינו את העניין של לגיטימציה. זה לא עניין שלנו פרופסיונלי, זה עניין מוסדי, זה עניין מדיני. אם הרשות הפלסטינית תחליט שלא רוצים שנייצא, אז לא נייצא. אבל אז הייתי, ובאמת, כאילו, מין שאלה כזאת, אוף, עוד פעם השאלה הזאת על הלגיטימציה, די כבר, כאילו, כמה אפשר לשאול אותה אחרי 55 שנה? ככה ציטוטים, I have two faces, on the one hand I exist, on the other hand I'm part of the system, הם מכירים בדואליות ובאמת של ה... מצד שני, היו כאלה שכפי שאמרתי, הם אומרים, אין פה מה לעשות, זה הכל אבוד, אני מקצרת. ובעצם, מה שהמסגרת של ההיברידיות מאפשרת לנו, זה to make sense של החוויה הזאת, של עורכי הדין. שבעצם בתי המשפט כן מייצרים
מייצגים את האינטרס העליון של המשטר, שהוא לא משטר דמוקרטי, אבל תוך כדי הם מאפשרים איזשהו מרחב, איזשהו מרווח אמיתי, לא מדומה, לפרופשן, לעשות את העבודה הפרופשנל שלו, אוקיי? ואפשר לעשות את זה גם במשטר לא דמוקרטי. זאת הנקודה בעצם של התיאוריה ההיברידית, שבתי המשפט יכולים במידה מסוימת לייצר משהו שהוא דומה לשלטון החוק. אז כאן באמת סיכמנו את זה, הוא מכונן מרחב, שעורכי הדין יכולים לפעול בצורה מקצועית כזאת או אחרת, הם פועלים בתחושה של אמביוולנטיות, הם כל הזמן בקונפליקט, הם לא יוצאים לרגע מהקונפליקט, אוקיי? בית המשפט הוא לא או אתר של דיכוי או אתר של רזיסטנס, הוא משהו אחר. יש מרחב מוגבל לייצר עבודה מקצועית, ובדרך הזו בתי המשפט הצבאיים מאפשרים לעורכי הדין להמשיך את העבודה שלהם ולדמיין את עצמם כמי שפועלים במערכת שמבוססת על שלטון החוק. ובגלל זה הנאשם הזה, כשהוא עמד בפני השופטת בית המשפט הצבאי, הוא יכול היה להגיד לה בצורה הכי טבעית, מה עם חופש הביטוי? זה מדינה דמוקרטית. כי במיקרו-קוסמוס הקטן הזה, הוא יכול היה להגיד את זה. הם מייצרים הפרדה, ועורכי דין שלפעמים לא יכולים לייצר את ההפרדה הזו, ואני רוצה ממש לסכם במקרה של טארק ברגות. עורך דין טארק ברגות הוא עורך דין שראיינתי בכלא עופר, בקיץ 2018, היה לי את הטרנסקריפט שלו, כמה חודשים אחרי זה, הוא הורשע יחד עם זכריה זבדה בירי על אזרחים, והלכתי עם סמדר בנתן לבקר אותו בכלא קציעות כדי לנסות להבין מה קרה ואיך... הוא פלסטיני, הוא בבוקר הופיע בבית המשפט ובערב היה במערבים. אוקיי, כלומר, אי אפשר לתאר דיכוטומיה יותר גדולה. וזהו, זה המחקר, המאמר לנו בתהליכי כתיבה. הצלחת לנו? מה הוא אמר לכם? הוא אמר, לא יכולתי יותר. אוקיי? גם חלק חסוי, אבל...